יום אחד אני ישבתי על הספה, והאח הקטן שלך, אתה יודע מה הוא עשה? זרק עליי נעל. והפתעתי. ואמרתי לו, בהתחלה הייתי במוח התחתון. אמרתי, אני אזרוק עליו חזרה את הנעל. אמרתי, לא, לא, לא. אני אעלה במוח העליון. איך עשיתי את זה? לחשוב על... לחשוב. אני אוותר, יופי, מאוד. ויחשוב על פתרון. אני אחשוב על פתרונות. פתרונות, מה עוד? להיות בסבלנות. לחכות בסבלנות. מה עוד יש פה? השם תמיד איתי. השם תמיד איתי, ויעזור לי, וזה קיקיוני. וזה מלחיץ ולא מסוכן. מלחיץ לא מסוכן. וזה... זה הכרת הטוב שלי. ברוך השם שיש לי נכד חמוד, ויש לי הזדמנות לעבוד על ההתגברויות שלי.